אני רוצה לתקן את מידותיי על פי מסילת ישרים. האם צריך לקנות כל מידה בשלמותה לפני שעוברים למידה הבאה, או אפשר לעמוד על, לעבוד על כמה מידות במקביל? חייב להיות זהיר לגמרי לפני שמתחיל להיות נקי, או ליתר דיוק זריז. זהירות, זריזות, נקיות. קודם כל צריך לדעת לקנות מידה בשלמותה זה בלתי אפשרי. המושג שלמות הוא לא מושג אנושי, הוא מושג אלוקי. המושג האנושי זה השתלמות, או בלשון המהר"ל מתנועעה אל השלמות. אצל הקדוש ברוך הוא יש שלמות, אצלנו השתלמות. והשתלמות היא בלתי פוסקת. תלמידי חכמים אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. שנאמר, ילכו מחיל אל חיל. רמב״ם, שמונה פרקים, פרק ז', כדי להיות נביא צריך שלמות שכלית וקרוב לשלמות מידותית. למה קרוב? כי זה בלתי אפשרי שלמות. הוא מביא דוגמאות. הנביא הזה חסר זה, והנביא הזה חסר זה. לכן זה לא שייך. שלמות, אפשר יותר שלם, יותר שלם, עד אין סוף. זה דבר ראשון. דבר שני, מידות, יש בזה עמימות, פרדוקס העמימות. אתה צריך להיות עם חסד, כמה חסד. קשה להגדיר. זריזות, כמה זריזות. פרדוקס העמימות. קשה מאוד להגדיר. מצוות זה עם הגדרות מדויקות. ציצית זה ככה, כך וכך, סיבובים וכן הלאה, ושבת זה מתחיל בשעה זו ושגור בשעה זו. מצוות זה מדויק להפליא. מידות קשה להגדיר. תעשה לי טובה. כן, צריך לעשות לו טובה. כמה אני חייב להשקיע לעשות לו טובה? כפי היכולת. איך מודדים יכולת? מכירים את השאלות האלה. כמה אני צריך להתאמץ בשביל חבר? 8.3. מה אתה רוצה? זה לא מדיד. 3. מידות זה לא מעשים. מידות זה תכונות נפש. זה עיצוב האישיות. אדם זהיר זה לא אדם שלא חוטא. אין אדם צדיק בארץ אשר עשה טוב לחטא. אלא אדם שיש לו תכונת נפש כזאת שבאופן טבעי הוא לא חוטא. משל למה הדבר דומה? אדם לומד נהיגה, הוא בלחץ אטומי. יודע לנהוג כמה שנים, הוא לא נוהג בלי לחשוב.
זה טבעי, זה זורם. מידת הזהירות, זה טבעי, הוא לא חוטא. הוא נוהג ברכב, הוא לא נכנס לבקיר. כמובן, מי שיש לו תכונת נפש, ממילא, הוא מתנהג על פי התכונה הזאת. אבל אין אדם צדיק חטא. יכול להיות שיש לו תכונת נפש שהוא לא כועס, ופעם הוא כעס, מה זה קורה? פעם הוא כעס. זה עיצוב האישיות. כמובן, אם מעצבים את האישיות, זה גורר את המעשים. לכן מסביר רבי חיים ויטל בספר שערי קדושה שהתורה לא מנתה את המידות. מצוות, אריכות, מידות, לא. למה? כי אלה הם תכונות הנפש שהם הבסיסים למצוות. הם השורש של המצוות. עכשיו, וזה גם לא יעלה על הדעת. עד שאין לו מידת הזהירות, הוא לא צריך מידת הנקיות. הרי מה זה מידת הנקיות? לא לעשות עבירות, אף על פי שכולם עושים. אז זה מותר? לא. למה אתה, הוא מביא שלוש דוגמאות מפורסמות, על פי דברי חז"ל, רובם בגזל, מיעוטם בעריות, וכולם בלשון הרע, באבק לשון הרע. רובם בגזל, לא גזל עם רובה, מרמים בעסקים. אז מותר לגזול? זה איסור תורה. אבל כולם עושים ככה, אז גם אני עושה ככה. מרמה את הקונים, מיעוטם ועריות, אין הכוונה לא תנאב. אני מסתובב עם נשים, צוחק, מדבר, אבל כולם עושים ככה. אז בגלל שכולם עושים ככה מותר? ואבק לשון הרע, כולם מדברים לשון הרע, אז מה? אז רגע, אז כל זמן שלא קניתי מידת הזהירות, מותר לי לגנוב, מותר לי נשים, מותר לי לשון הרע, וזה דבר שאין לו שחר. ולפני זה יש מידת הזריזות, להזדרז לקיים מצוות עשה. אז כל זמן שלא קניתי מידת הזהירות, ואני עדיין עושה עבירות, אני לא עושה מצוות. למה אתה לא הולך לתפילה? אני אלך לתפילה? הרי אני עדיין שקרן. מה זה? אלא מדובר פה על עבודה של תיקון האופי של האדם, שזו עבודה מיוחדת. הגר"א, בהתחלת אבן שלמה, הוא יותר קשה לתקן מידה אחת, מי לא זוכר, לגמור כל הש"ס. האדם משנה את האישיות שלו. האם בכלל אפשר לשנות אישיות? בוודאי. רמב״ם, הלכות דעות, פרק א', בהתחלה. הרי נצטווינו שיהיו מידות טובות. והלכת בדרכיו. אז אם נצטווינו, סימן שזה אפשרי. אתה חייב, סימן שאתה יכול. דומוסט בן דו קאנסט. הפילוסוף קאנט. בסדר. אז אתה חייב, ואתה יכול לשנות את האופי. אבל לשנות אופי, זו עבודה קשה מאוד. אז הנה חינמי, אני לא יכול לרקוד בכל החתונות. אף על פי שיש גאון אחד שכתב פירוש על מסילת ישרים, שנקרא צמא נפשי. הרב צבי מאיר איינהורן, לא רוצים לאכול.
זה הנכד שלי. הרב הזה, הוא כתב פירוש על מסילת ישרים, ויש לו חידוש. שאם אתה קונה מידת הזהירות, אוטומטית אתה עובר למידת הזריזות. קונה מידת הזריזות, אוטומטית עובר. מניין לו החידוש הזה? כי כתוב, זהירות מביאה לידי. מביאה, זה מביא לידי. שזה הגאונות ברוח הקודש, לא של מסילת ישרים, אלא של רבי פנחס בן יאיר. הוא אפילו מוסיף לומר, 40 יום. זה מספיק. כי 40 יום, יצירת הוולד, 40 יום, 40 יום, 40 יום, 40 יום, 10. כמובן, זה בנוי על סודות הספירות שהם 10. אף על פי, אני לא מבין מה זה הספירות, אבל לא רואה מה הקשר בין 10 הספירות ו10 המדרגות של מסילת ישרים. גם החידוש הזה שלו, של הספר צמא נפשי, הוא כבר נמצא בנועם אלימלך. אבל זה חידוש הדבר הזה. זה לא מובא באף אחד מספרי הרמח"ל. מה שיש במסילת ישרים, דברים עמוקים מאוד, הם מבוארים בספרים אחרים שלו. כמו דעת תבונות, או כלך פתחי חוכמה. אם היה חידוש כזה עצום, 40 יום אתה עובד, מקבל מידת הזהירות, הופ! מידת הזריזות, הופ, הופ! זה היה חייב להיות כתוב בשום מקום. 40 יום? 40 יום אפשר לקנות מידה? גם זה דבר שאין לו שחר. זה חידוש גדול של הגאון הזה. אף על פי שהספר שלו שווה הרבה, כמו כל הספרים, אבל זה חידוש. לכן, תיקון מידות, לכן, לקיים מצוות, לא לעשות עבירות שיש שם במידת הנקיות, ודאי שלא צריך לחכות. וגם לקיים מצוות שבמידת הזריזות, לא צריך לחכות. אבל העמל של תיקון המידות, שזה בנוי על הרבה לימוד, על הרבה מחשבה, על הרבה מעקב של אדם אחרי עצמו, זה עמל גדול. זה נכון. אי אפשר כל העמלים ביחד. אבל גם בזה אי אפשר לומר, עד שלא קניתי את המידה הזאת בשלמות. אבל אין דבר כזה שלמות, אלא סביר. סביר למי? סביר לי. לי זה סביר. ואולי אתה מרמה ואולי, בסדר, אני מתקדם, אחר כך אני אחזור אחורה. מותר לחזור אחורה. לא, זה לא מתמטיקה. אף על פי שהסדר הזה של מסילת ישרים, זה גאונות עצומה שאי אפשר לתאר. טוב, זה לא הוא, זה רבי פנחס בן יאיר. אבל רבי פנחס בן יאיר כתב את זה בתמצית. והוא בנה שיטה מוסרית שלמה. אגב, הברייתא של רבי פנחס בן יאיר, לא זוכר כמה יש, 64 גרסאות. חסידות לפני קדושה, חסידות אחרי קדושה, באחד מן ההוצאות של משהו, שכחתי איזו, יש טבלה, איזה? לא שומעים. אנציקלופדיה תלמודית, ערך? אנציקלופדיה תלמודית, יש טבלה גדולה מאוד בנספח בסוף עם כל השיטות, כל הגרסאות. הוא בחר בגרסה מסוימת, הרמח"ל. איך הוא בחר בגרסה הזאת?
כמו שכל החכמים בוחרים, בורחים, בוחרים גרסאות. אולי גם ברוח הקודש הוא בחר. אולי בחוכמה, אולי ברוח הקודש, אולי בשניהם. הוא הכריע ובנה דבר מופלא. לכן, אם השואל הוא, האם צריך להיות זהיר לפני שמתחיל להיות נקי, שאלה מה הוא קורא נקי? נקי במעשים? צריך להיות נקי במעשים מיד, זה איסורים, איסורים דורייתא. אלא תכונת הנקיות, שהיא יותר קשה מתכונת הזהירות. בוודאי. כי הזהירות, אני לא, יש לי תכונת נפש, שאני מתרחק מעבירות, שכולם מתרחקים. אז אני נישא על כנפי החברה, האומה. אבל מידת הנקיות, אנשים מזלזלים בזה. אני שוחה נגד הזרם. קשה לי יותר לבנות, אבל אין החינם. אני לא יכול לבנות מידת הנקיות אם לא בניתי מידת הזהירות. אם אני לא בניתי אופי של בריחה מן החטא, שכולם אומרים שזה חטא, איך אני אבנה תכונה שאני בורח מחטאים שאנשים כולם עוברים עליהם? זה לא, זה כשל לוגי, כן? זה יותר קשה. כי נוח לבן אדם לומר, מה, מה, כולם טועים? מה, פרסומת על אופניים? מה, 60 מיליון יפנים לא טועים? וקנו אופניים כאלה? טוב, טוב, טוב. אנשים נופלים בפח. אבל לכן, זה יותר קשה נפשית להיות נקי, כי היצר מפתה. כולם עושים, אז מה, מה, מה זה פה בני ברק פה? מה, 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 מה זה, זה חומרות של בני ברק? מה, מה, וכן הלאה. לא צריך, מה, אתה רואה רע בכל מקום? מה, אי אפשר כבר לדבר? מה, הכל לשון הרע, אי אפשר כבר לדבר? מה, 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 אי אפשר לצחוק? עם הבדודה שלי, עם ה... אתה רואה דברים בכל מקום, מושחת אחד. זה יותר קשה. אז קודם הוא צריך לבנות את התכונה הזאת, שהוא בורח מן העבירות, באופן טבעי, שהן ברורות לכל. דומה לשמיות, אני יודע מה, אבל בי שזה גם... מצווה שכלית, לא לגנוב, אבל כולם עושים, נו. אתה צריך לשלם מס הכנסה. אף אחד לא משלם מס הכנסה בענף שלי, אם אני אשלם אפשר את הרגל. מה נעשה? תחליף ענף. זה שאלה מובנית. מידה, הכוונה שזה נהפך לטבעי. זה הגדרה של מידה. הגדרה של מידה, הכוונה, שיניתי את הטבע שלי. אז אתה שואל, אם אחרי ששיניתי את הטבע שלי, הטבע שלי הוא טבעי. זה הגדרה. זה לשנות את הטבע. זה עמל. ובכל זאת, הוא אומר לך, הרמח"ל, שזה מאוד קשה, אבל אחרי ששינית מדרגה א', מדרגה ב', זה יותר קל. כי אתה מנוסה בקרבות. עשית אימון ראשון, איך קוראים לזה? טירון. אחר כך אתה עושה אימון מתקדם, יותר קל. אימון מתקדם, יותר קל. מאשר מיד יזרקו אותך לאימון מתקדם. אבל לא מה שאמר אותו גאון בעל ספר צמא נפשי, שזה זורם אוטומטית. זה חידוש גדול, אמרנו, אין לזה מקור, וגם הסברה מאוד קשה על הדבר הזה. הוא טוען שהוא קיבל את זה, לא זוכר איפה, בהברקה, רוח קודשית, לא זה.
אבל זה כתוב בנועם אלימלך, שהוא הגאון גדול, רבי אלימלך מליזנסק, ליז'נסק, אבל גם עליו אפשר לקשות קושיות. מידת חסידות זה בדיחה. מה זה מידת חסידות? כשאדם עושה מה שהוא לא חייב. יש לו תכונת נפש, געגועים נוראים לריבונו של עולם, וכל דבר שהוא, שהקדוש ברוך הוא אוהב, הוא זורם על זה באופן טבעי. זה מידת החסידות. אבל במקביל הוא עושה עבירות. זה לא, זה סתירה במילים. זה לא ייתכן. לפעמים אדם שואל, האם אני יכול לעשות מידת חסידות דבר אחד נקודתי? זה משהו אחר. הנקודה הזאת, כתוב הדין הוא כזה, מידת חסידות ככה, והאם לעשות או לא. זה כבר משקל החסידות. אבל מידת החסידות זה לא שייך. בין המידות, אותו דבר. מידת הטהרה, הכוונה, שהוא מקיים את כל המצוות לשם שמיים. ולפני זה, לא לשם שמיים. אז זה לא יכול להיות. כל המצוות אני עושה לשם שמיים. ואתה עושה עבירות? כן. ואתה עושה מצוות? לא כולם. אז מה הפלפול לשם שמיים, לא לשם שמיים? אחרי שאתה עושה מדרגה נוספת לעשות לשם שמיים. אבל אם הוא לא עושה, איך יכול להיות לשם שמיים? הוא לא יכול להיות טהור אם הוא לא פרוש. הטהור עושה הכל לשם שמיים. הפרוש פורש מהנאות העולם הזה. אתה עושה הכל לשם שמיים. ואתה אוכל גלידה, כן, כל יום 10 גלידות. לשם שמיים? לא, אז מה אתה מספר? מה אתה מבלבל במוח? כדי לעשות הכל לשם שמיים, קודם צריך לעשות. אבל אם הוא שקוע בהנאות, איך הוא יכול לטעון שהוא עושה לשם שמיים? יכול להיות שהוא עושה דבר מסוים לשם שמיים. זה משהו אחר. זה לא מידות. זה מעשים. החייל לשם שמיים, הוא שומר. בסדר. יפה מאוד, נפלא. שקויה. אבל זה לא אומר שיש לו מידה. מידה זה אופי. זה טבע. כמו שאדם באופן טבעי הוא נוהג באוטו. אדם באופן טבעי הוא מנגן בפסנתר. מדבר משהו ברכה, כן, אבל זה לא משהו ברכה, זה לא משהו ברכה, זה מנגן, מנגן, במהירות, עצומה, בסנטר, זה טבעי, בלי תווים, בלי כלום, הוא לא רץ בסנטר. מתחלה, דו, דו, לא חזק, דו, יותר חזק, זה, הוא אומר, זה משוגע. טבעי, זה מתנגן לו. אז הוא לא פרוש, כי פרוש זה מידה, אלא אמרנו את זה, מעשה מסוים הוא פרוש, יכול להיות, אז צריך לשקול כן או לא, זה משקל החסידות, אבל זה לא אומר שיש לו מידת הפרישות, כמו האדם שאומר אני טוב בשפות. אני יודע 22 שפות. גם יפנית? גם יפנית. איך אומרים כן ביפנית? Yes. זה באנגלית. אז 23 שפות. אז לא בגלל שהוא יודע מילה באנגלית, הוא כבר יודע אנגלית. ולא בגלל שהוא פרוש בדבר אחד. כי הרופא אמר לו, תעשה דיאטה, אל תאכל לחם לבן ולא לחם לבן, הוא פרוש. הוא לא פרוש. זה יפה מאוד שהוא לא אוכל לחם לבן. זה נקודתי, זה לא תכונת נפש. כן? שאלה לא קשורה. האם נלך
אבל דיברתי על זה אתמול. אסור לדבר פעמיים על אותו דבר. עיין הקלטה של אתמול. או שאל חברים, נראה אם הם זוכרים. זה משקל החסידות, אותו דבר. להחמיר, לא להחמיר. זה יוהרה, זה לא יוהרה. צריך הרבה שיקול. אבל זה עוד לא נקרא מידת החסידות. מידת החסידות זה באופן טבעי הוא מחמיר. נגיד אחד הוא צייר, הוא מחמיר. פה משיכת צבע. הוא מחמיר. הוא אוהב. הוא לא יכול להיפרד. רגע. רגע. זה תכונת נפש. הוא מאוהב בציור. משכלל, משכלל, משכלל. זה מידת החסידות וכולו. הוא מאוהב, או האמא אוהבת את התינוק, רוחצת אותו. ופה יש פינה קטנה של לכלוך. פה יש שערה מרדנית. היא מחמירה. היא אמא אוהבת בתינוק. וכן, זה חולסה. וככה, ככה, ככה. היא מאוהבת בו, אז היא מחמירה. הגננת היא לא תמיד מאוהבת. אז יש גננות, או איך קוראים לזה יותר קטן, פעוטון, מעון. היא לא אוהבת לקנח את הילדים מהצועה. אז הילדים שמלוכלכים, היא לא מנקה. אם זה קורה בשעה האחרונה, מגיעים הביתה, הילדים מלוכלכים עם אדום. אבל האמא, היא אוהבת את התינוק. מיד היא מנקה אותו. ויפה, יפה, מנקה, מנקה. כי היא אוהבת אותו. האישה במעון, היא לא תמיד. זה הסיפור. ורד קרוזנקרנץ, את יכולה לשמור לי על התינוק? בשמחה. אז פה יש בקבוק, כן? פה יש חיתולים, לא? אני לא מחליף הריתונים. למה? זה מגיל אותי. בתינוק שלך, זה לא מגיל אותי. נכון? אז זה מידת חסידות. היא מאוהבת בתינוק. אבל אגב, במעון לפעמים היא לא מאוהבת בתינוק. עושה עבודתה נאמנה, אבל לא... לפעמים היא גם כועסת עליהם, ידוע. מצלמות, אמרו, ישימו מצלמות. נכון. מה מביא לידי תורה? זה הדבר הכי קל. שיעור. לומדים. זה יש בחירה חופשית. מידות, אין לאדם בחירה חופשית. אני לא יכול לומר, אני החלטתי להיות חרוץ. אחת, שתיים, שלוש, אני חרוץ. באמת, יוני, בואי נבדל חרוץ. זה עבודה עצומה. אבל ללמוד תורה, יש בחירה חופשית. קח ספר ותלמד. מי מונע ממך ללמוד? המידות, הבחירה החופשית היא בחירה חופשית ארוכת טווח. זה לא שאני יכול לשנות את עצמי יום למחרת. אבל לימוד תורה, קח ספר, תלמד. כלומר, האדם אין לו שליטה על הרגשות, על הנטיות, אין לו שליטה מיידית. על המחשבות יש לו שליטה. מה שאני רוצה אני חושב, מה שאני רוצה אני לומד, וכן הלאה. אלא אם כן, אדם הוא חולה נפש, אז הוא לא שולט על המחשבות. אבל בסדר, זה לרפא אותו בית חולים. אבל אדם רגיל, יש לו שליטה. לכן המפתח זה לימוד תורה. לא. יכול להיות שאדם יש לו מידה טובה, הוא אוהב ללמוד תורה יום ולילה. אבל לא, זה לא חייב להיות. הוא לומד. מה הוא לומד? באופן כללי הוא לומד, ונקודתית הוא לומד. הוא לומד על מידת הזהירות. אחר כך הוא לומד על מידת הזריזות. אחר כך הוא לומד על מידת הזה. תורה מביאה לידי זהירות, תורה מביאה לידי זריזות. תורה מביאה, תורה מביאה. תורה שמתאימה לדבר הזה. תורה, מידת הקדושה, צריך ללמוד דברים עמוקים, סודיים, עליונים, נשגבים וכן הלאה. תורה מביאה.
אתה רואה שיש לו בחירה חופשית. אתה שואל שאלה כבדה, ואם אדם לא אוהב לא ללמוד תורה, אז הוא לא ילמד תורה. טוב, אנחנו יודעים, אין אדם לומד תורה, מקום שליבו חפץ, אבל סך הכל, האדם יש לו בחירה חופשית ללמוד. הוא שולט על המחשבות, כן? למה זה לא נחשב שאני לומד גמרא, שאני לומד מסילת ישרים? אפשר לומר, זה נחשב. מי אמר זה לא נחשב? איפה כתוב זה לא נחשב? לגבי תשעה באב. בגלל שזה הרחבה גדולה של הגמרא. למה זה לא נחשב שאתה לומד גמרא אם אתה לומד תוספות? למה זה לא נחשב אתה לומד גמרא אם אתה לומד שולחן ערוך? הרי השולחן ערוך בא מהגמרא. אלא השולחן ערוך יש לו נתיב עצמאי. אז גם מסילת ישרים יש לו נתיב עצמאי. הוא לא בדיוק... אפשר לומר, זה גמרא. אין נפקא מינה. גם ללמוד בתשעה באב, לא בצורה למדנית. ללמוד, תיקון מידות, תשובה. אבל נגיד מישהו שמאוד כעסן, זה בא מאיזון לא נכון בהורמונים, שגם הם נובעים מתהליכים אפיגנטיים, שזה כבר מוטבע בשור. לא משנה כמה הוא ידבר וכמה הוא יעשה, אז ישנה את הגנטיקה שלו. אתה יודע מה זה, מה ההבדל בין גנטי ואפיגנטי? אפיגנטי זה, כן, קבוצות מטיליות. אז אפשר לשאול, השאלה אם אדם... הנה, יואנה. גנטי זה קבוע, אפיגנטי זה שינוי גנטי שאדם יכול לעשות. לא שינוי גנטי מיליון שנים, שכל 100,000 שנה הוא מוסיף מילימטר הג'ירפה. אפיגנטי זה שינוי שאדם יכול לחולל. לא אמרתי רציונלי, אפשר לחולל שינוי בגן, באדם. עכשיו, באופנים שונים. אבל הרמב״ם זה לא אכפת לו. הרמב״ם אומר בהתחלת הלכות דעות, מידותיו של אדם, או שהוא נולד ככה, או שהוא רכש אותם, או שיש לו נטייה לרכוש אותם. גמרנו. אם הוא נולד ככה, מה טוב? אם הוא לא נולד, שיסדר. הוא לא נבעל, זה לא חייב להיות תורשתי. אבל זה יכול להיות. יש שינויים. יש אומרים שמחלת האיידס זה שינוי אפיגנטי עקב המגפה השחורה שהייתה באירופה. התרפה המגפה השחורה, נעלמה, והופיע האיידס יותר מאוחר. אז יש לפעמים שינויים. אדרבה, האפיגנטיקה אומרת שאדם יכול לחולל שינויים גנטיים. זה חידוש עצום. אבל גם אם הוא לא מחולל, אז הוא מתגבר. אז הוא גיבור, כובש ותצרו. מה הבעיה? אז האנשים, מה שנקרא מדעי המוח, הם כופרים בבחירה החופשית. כי הרי האדם מתנהג על פי המוח, והמוח הוא פועל, והמוח הוא כמו שהוא, בלה בלה בלה. קיצור, נפלו מן הפסים. אנשים רציניים ופרופסורים, ופרופסורים דתיים עם כיפה שחורה, אומרים שטויות כאלה. מדעי המוח. אז הוא כתב ספר, הרב מיכאל פרופסור דוקטור אברהם, שנקרא, אולי מדעי המוח. שהוא סותר את כל זה. ודאי שזה לא נכון. ודאי אדם יש לו בחירה חופשית. אחרי את כל התורה נופלת, הכל נופל. השיעור נופל. לא, זה כבר מוגזם. טוב, עד כאן.